خادم لبيوت ومسافر في الأراضي. ندعوكم ونهيب بكم جميعا، اخرجوا للتصويت. נראה לי שאנחנו מתקרבות, ואת אומרת שהווייז הוא לא מראה עד הסוף, שזה גם קטע, נכון? שהווייז לא מראה. כן, הווייז לא מכיר בכפרים לא מוכרים. אז את תכווני אותי בקרוב? אני לא יודעת לכוון אותך, את צריכה לשים על גוגל מאפ. רדיר הני היא אקטיביסטית מהסוג שלא מוותר. גם הפעם, בסבב הבחירות החמישי, היא בדרך לכפר הבוטלול לשכנע את הנשים לצאת להצביע. אני קוראת לנשים, לצעירות, בשביל העתיד של כולנו, בשביל העתיד של הילדים שלנו, בשביל חינוך יותר טוב, בשביל בריאות, בשביל באמת שלהכרה בכפרים הלא מוכרים. מאוד חשוב לעשות את החיבור הזה, שבדרך כלל הגברים פחות חושבים עליו, פחות עושים אותו. אתה מהבוטלול? כן. איך נכנסים לתוך הכפר? כל הזמן ישר. עם הוואדי, ואתם חוזרים. בס לסייר הוואטי, בסדר? מסתדר. אוקיי, תמם, איסלאמו. יש הרבה אנשים שגרים בכפרים לא מוכרים שהם בערך 7 קילומטר מהכביש. אין להם תחנת אוטובוס. אפילו שיצאו החוצה לכביש, אין להם לאן להגיע. זה כביש שאין בו שום תחנת אוטובוס. אז הן צריכות ללכת הרבה בשביל להגיע לתחנה. אני רוצה לצלם משהו שנייה. בטח. את אמל אבו אלקום, אקטיביסטית למען נשים מוואדי אל-נעם, אולי כבר פגשתם. בסבבים הקודמים היא הצטרפה למפלגת תלם של בוגי יעלון. הפעם היא מסיעה נשים מהכפרים הלא מוכרים לקלפיות המרוחקות כדי שיצביעו. תושבים בוואדי אל-נעם, הם באים להצביע בשגב שלום או ביישוב אחר מוכר, כי אין קלפיות ביישובים שלנו. מה היית רוצה שיקרה מחר בבוקר כשאת קמה? על מציאות אחרת. יותר ייצוג של קול חזק, של היגיון, של צדק חברתי, של שותפות, של אזרחים, אבל במובן המילה אזרחים. הפער בין הנוכחות החזקה של עמל ורדיר לזלזול של ישראל בשתי הנשים האלו והחברה הבדואית משאיר אותי נבוכה. ובעיקר כועסת. איך במדינה דמוקרטית, מדינה מודרנית, שיש בה אזרחים שמקבלים תעודת זהות וכל זה, ואומרים הכפר לא מוכר? למדינה נוח לדכות את האנשים, לא, שלא יהיה יותר ייצוג מהחברה הערבית. אם במושב או קיבוץ שיש בו 300 תושבים, יש מקום לבוא ולצביע בקרוב, אני חושבת שאין סיבה ליישוב בדואי שיש בו מעל 17,000 תושבים, גם שמה שיהיה להם. נראה לי שקצת התרחקנו, שלא נלך לאיבוד כי אני לא זוכרת איך. וואן היא אבו תלול, אלא דעת, דעת. וואן אש. ומאן אבו תלול, אליה. قاعد المركز يعني عند المدرسه وين الانتخابات كنا وين المدرسه احنا نروح عند الناس على البيوت الناس مش عم تطلع تصوت صوتوا انتوا على الطريق ان شاء الله طب يلا ممتاز اهالي ابو تلول الكرام اليوم سنقول كلمتنا لننتصر لانفسنا ولنقبنا الحبيب سننتصر لاهلنا في القرى مسلوبه الاعتراف وقرانا المعترف بها التي ما زالت تفتقر للكثير من الخدمات أدعوكم أن تخرجوا جميعاً للتصويت رجالاً ونساء شباباً وشابات 25 מערכות בחירות כבר התנהלו במדינת ישראל מבלי שלחברה הבדואית, שמחזיקה תעודות זהות כמו כולנו, ניתנה הזכות האמיתית להצביע. לא משנה אם הממשלה הזו תחזיק הרבה זמן או מעט, כבר עכשיו ברור שההזנחה והזלזול ברדיר, עמל ובחברה הבדואית יימשכו הרבה אחרי.